הנה פה ריאנה מציבה להיות תיגר עם הנון מם שלי גדול או שבקושי סתם סיגר. אני נותן להן בראש תמיד בחדר המיטות, נותן להן את החבילה והן רוצות אותו ספור. לא, אני לא חרטטן, אני לא אוהב להיות יהיר, ראיתי פעם רב שגל, אך כעת אני אסיר. אני מבטיח להחזיר לכן את מיץ האהבה ברגע שאהיה חופשי כשאשתחרר מהצבא. בום בום קלאץ' ולוחץ על הבלמים, יש לי אומנם חיוך מתוק אבל אני לא כזה תמים. הדעתך לעבור אל המושב האחורי, או אישית הנה שוטר, אז קדימה תחגרי. בחורות שחרות גדולות אני לא אוהב להתעסק, כי זה תמיד נגמר ברצח ותחקיר בכל בוטק. אבל לשם שינוי עם זאת אני מוכן להיות הדין, אני מעדיף את ביונסה, אך יש תקציב אני מבין. תמיד אפשר להתפשר, אני מוכן לנסות אחרי תרומה לקהילה במשך 4 שעות. אקבל פגישה איתה ואז אציג מהלכים, כשחושבים עליי איתה ישר כולם מגחכים. אמנם אני לא ג'י-זי או איזה ניגר בוי אחר, אך בדימונה או בהרלם אני תמיד מסתדר. אולי אין לי שום מושג על איך להיות אדם שחור, אבל אצלי כל הביצ'ס עומדות להן בתור. אז מאמין לך ביץ'. הנון מם שלי. דאץ' ריאנה. הנון מם שלי, הנון מם שלי, רעננה, רעננה.